תוך כמה זמן דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה עובר? תוך כמה זמן זה ייעלם? תוך כמה זמן זה יעבור? כמה זמן אני צריך לחכות עד שזה ייעלם מהחיים שלי? אני הולכת לענות על השאלות האלה בסרטון הבא. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר אגדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה תוך כמה זמן דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה עובר. קראתי תגובות בפורומים, ראיתי מישהו 5 שנים, מישהו 10 שנים, מישהו שנה, מישהו 1.5 שנה. אני אומרת לעצמי עכשיו, מה, אני אצטרך עכשיו לחכות 1.5 שנה כדי שזה ייעלם? לא. תמיד שואלים אותי כמה זמן אני חוויתי את זה. אני לא יודעת, כי בזמן של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אין זמן. אתה לא מרגיש את תחושת הזמן. יכול לעבור יום, יכול לעבור שנה, וזה לא משנה. אז זה ירגיש אותו דבר, אין לה זמן בכלל משמעות. אז אני לא יודעת כמה זמן באמת חוויתי את זה, אני משערת שזה היה בסביבות 3 חודשים, רק צריך להבין שמהרגע שזה התחיל, אני הייתי כל יום בטיפולים. כי מהרגע שזה התחיל, אני זוכרת שמישהו הלך לי הודעה ואמר לי, תקשיבי, רוצי מהר לפסיכיאטר, תבקשי מהר כדורים, זה יעזור לך טיפה, אבל תדעי שאת צריכה לחיות עם זה לנצח, וזה תמיד יישאר איתך. אי אפשר לצאת מזה. זה משהו שאת תצטרכי ללמוד לחיות איתו. נפל לי הלב, אמרתי, אני לא חיה עם הדבר הזה, אני מוותרת על החיים שלי, שלום, להתראות, ועשיתי עם עצמי הסכם, ואמרתי, אוקיי, לפני שאני ככה מוותרת על החיים, ומחליטה שאני פורשת, אני הולכת לנסות את כל השיטות טיפול, כדי שאני אהיה בטוחה שבאמת אין לזה טיפול. באמת, הכל, בלי לבחון. רק כדי להיות בטוחה שבאמת אין לזה טיפול. ואני הלכתי כל יום לטיפולים. אני אז הייתי בתחום של ההתפתחות האישית, אז היה לי קולגות, אנשים שלמדו איתי, מורים שלמדתי אצלהם, אז באמת יכולתי גם להיות אצל הרבה טיפולים גם בלי תשלום. ועל זה גם סיפרתי בסרטונים אחרים שלי שנתתי טיפים איך למצוא מטפל טוב שמתאים לכם. והדגשתי את העניין של הכסף והחברים, כי כל הדברים האלה שהיו בחינם אצל חברים וכאלה, לא עזרו לי, כי אין מה לעשות, זה לא מסגרת של טיפול ראוי, שבאמת יכולה לתת תוצאות טובות. בכל מקרה, תמיד שואלים אותי, אז בעצם תוך כמה זמן זה יכול לעבור לי? היית בזה 3 חודשים? אבל אני בזה כבר 4 חודשים או 5 חודשים. אז מה, אז אני אתקע עם זה? אז לי זה לא יעבור? וקראתי מי שהיה עם זה 1.5 שנה, אז אני צריך לחכות 1.5 שנה? ממש לא. בואו נבין, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אפשר לצאת מזה גם בשנייה. טק. זה יכול להיעלם בשנייה. נשמע מופרך, לא? נשמע לגמרי מטורף. מה פתאום יכול להיעלם בשנייה? איך זה יכול להיעלם בשנייה? אם זה כבר 4 חודשים, למה זה לא נעלם לי בשנייה? הסיבה של הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה עומס של אדרנלין וקורטיזול בגוף במערכת העצבים. ברגע שאנחנו ננקה את הגוף מזה, אנחנו נחזור לחיים הנורמליים, להרגיש רגיל. אממה, אנחנו ממשיכים לייצר את האדרנלין ואת הקורטיזול הזה בגלל הפחדים שלנו. ואז אנחנו תקועים כל הזמן בתוך איזשהו לופ אינסופי של פחד, לחץ וסטרס, שימשיך לשחרר אדרנלין וקורטיזול. ואנחנו לא מרגישים את הפחד, ואנחנו לא מרגישים את הלחץ, ואנחנו לא מרגישים את הסטרס, בגלל שאנחנו כל כך בלחץ, פחד וסטרס, שהמציאות שלנו נחווית לנו כסיוט, שהמוח שלנו חייב לנתק אותנו מהסיפור הזה, כי הוא כל כך איום ונורא. עכשיו, לרוב הפחד, הלחץ והסטרס זה סביב הניתוק. אני מנותק, מה יש לי? אולי אני משתגע, ישפזו אותי, אני אשאר ככה כל החיים. זה דברים שמפחידים אותנו. אנשים חושבים שהדבר הזה לא מפחיד. בטח שזה מפחיד. זה מפחיד אתכם. אתם חושבים על זה? זה מפחיד? יופי, גם אתם לא מרגישים את הפחד, זה מפחיד. ואז המציאות המדומה שלכם ממש מפחידה ואתם מנסים להימנע ממנה. ברגע שאתם תשחררו את הפחדים ואת הלחץ, אתם תפרקו את המעגל הזה שנתקעתם בתוכו, ותוכלו לחזור לחיות חיים רגילים וזה יעבור לכם. זהו, זה ישתחרר. ברגע שמערכת העצבים שלכם תשתחרר מכל העומס הזה של האדרנלין והקורטיזול, אתם תוכלו לחזור לחיות חיים רגילים. העניין הוא אנשים מתקשים לשבור את המעגל הזה. בגלל זה אני אומרת, כדאי ללכת מטפלת מישהו שיעזור לכם לשבור את המעגל הזה. כי אתם מבפנים קשה לכם לעשות את זה. זה כמו שבן אדם יודע לתת לכולם מסביבו את העצות הכי טובות, אבל לעצמו הוא לא מצליח, נכון? למה? אבל הוא יודע תמיד לעזור לכל האחרים. הסיבה היא שברגע שאנחנו מעורבים רגשית, קשה לנו לתת לעצמנו עצות ולראות את ההיגיון, לראות את התמונה הגדולה, לראות את הדבר הנכון, לראות את האמת.
ולכן אני כן ממליצה ללכת מטפלת, מישהו שיעזור לכם, לשלוף אתכם מתוך הדבר הזה, וזהו, לסיים עם זה, מבלי לחכות עוד יותר מדי זמן. עכשיו, ברגע שתתחילו טיפול, תוך כמה זמן זה יעבור, תוך כמה זמן שיקח לשבור את הלופ הזה ואת המעגל הזה. זה לא נשלט, זה לא אוקיי, תוך פעם אחת וזהו. כי יש אנשים שיש להם כל מיני פחדים, וכמה לופים, וממש אוחזים בלופ הזה ממש חזק, ולוקח יותר זמן להוציא אותם מתוך הלופ הזה. אז ברגע ששוברים את הלופ הזה, באמת חוזרים לחיים רגילים, נורמליים, הכל חוזר לקדמותו, הכל רגיל ונורמלי. אני יכולה להגיד מהניסיון שלי שאצל בני נוער אני רואה את זה שזה עובד הרבה יותר מהר, בגלל שהם מאוד מאוד גמישים ופתוחים, אז יותר קל להגיע איתם לתוצאות מהירות. הם פשוט חסר להם את המידע, וברגע שנותנים להם את המידע הם משחררים. לעומת זאת, ככל שמתבגרים בגיל, אני רואה שאנשים איפשהו נאחזים במידע שיש להם, וקשה להם יותר לקבל מידע חדש. הם מגיעים כבר עם הפחדים והחששות שלהם, וקשה להם לראות את האמת, גם כמה שמשקפים להם את האמת ומסבירים להם את מה שקורה, הם איפשהו עדיין תקועים בתוך הלופ הזה. זה לא אומר שאי אפשר לצאת מזה. זה לא אומר שאי אפשר לצאת מזה. אני פשוט רגע מציינת איזשהו הבדל שאני רואה. ולכן אני אומרת לכם שבאמת אפשר לצאת מזה בשנייה, ובגלל זה לרוב אני רואה את זה אצל בני נוער, באמת קורה איך הם יוצאים מזה בשנייה. ממש משתחררים בזה ברגע. לפעמים אפילו פגישה אחת אני עושה איתם וזהו. משתחררים, נרגעים, יופי, הכל טוב ויפה, וחוזרים לחיים שלהם. לעומת נגיד אנשים מבוגרים שהם בתוך איזשהו לופ מתמשך. שהם כבר לא בני נוער, שזה בדרך כלל גיל 20 פלוס, עוד פעם, פשוט תיגשו למישהו שיעזור לכם, לפרק את הלופ הזה, לפרק את הפחד, לצאת מזה, לנקות את הגוף וזהו, לחזור לחיים הרגילים, לחיים הנורמליים. זה נשמע פשוט, זה נשמע קל, זה לא קל. זה כן פשוט להבנה, זה לא קל לביצוע. בגלל זה אני אומרת, אל תחסכו על עצמכם. תבקשו עזרה ממישהו שבאמת באמת באמת יכול לעזור לכם ולהוציא אתכם מזה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק, כדי שהוא יוכל לעזור לעוד אנשים. ואם יש לכם טיפים, עצות, שאלות, תרשמו לי כאן בתגובות, אני אשמח לשמוע. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!